היי חברים, מה העניינים? היום אני במשמר העמק, עושה קצת טיול לעין השופט וחוזר, לסינגלים פה כמובן. בואו נראה איך היה. הגענו. אופה! היי! זורם, יפה! מודק! נקי! אפשר לצבור מהירות. השעה 2 בצהריים, בערך 30-31 מעלות. אני על טורבו או בוסט, ויש בריזה ואפשר לרכב. זה לא יאומן הדבר הזה. וואו, איזה להיט. וואו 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 וואו, צריך להיט קצת. יאללה, בקיבוץ עכשיו, חוזר למשמר. יש כמה ברייקינג באמפס, וואו, מאוד מדושדש. וואו, בורות של אופנועים. יאה, רואים שבחורף זה הייתה בנייה מדהימה. לאן זה הולך? איפה? יאו! קדמי, תחזיק לי. יואו! כמעט הקדמי הלך קפוטס. אז קדמי מדי פעם. יאה! אוקיי, יפה. הופ, הופ, מטרופ. יש פה המשך, אני רואה. עייפים פה, כמה עשינו? 30 קילומטר בשיא החום. יש לזה, יואו, איזה שורש בול בנחיתה, איזה סכנת נפשות, איזה מזל שזזתי את הקדמי. איזה בורות עם מלא. ג'אמפ, ג'אמפ, בורות, דרופ, מודק, יפה. עוד אחד, יפה. היה שם סלופ. יום הקורא על הגלגל. חטף פה. איפה אתה? פיקס, פיקס. איזה גלגלים. לא קורה כלום לגלגל. הלאה, ברוך השם. אהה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